שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 ביוני 2016, יום של ירח באריה במשולש לשבתאי, יום שהוא טוב במונחים של עבודה, לקחת פרויקטים קדימה, לעמוד במטלות ובאתגרים שלנו ולקדם פרויקטים. סליחה, מהבחינה הזאת יש לנו יותר אחריות ויותר ביטחון על הכתפיים היום. אבל יש גם 150 לנפטון בין הירח לנפטון, והירח יוצר ראש של יוד עם פלוטו מאזניו. אלה אספקטים מאוד רגישים, אנחנו יכולים להיכנס לפינות, אנחנו יכולים להתקטנן ואנחנו יכולים להיפגע. אז חשוב שאת היום הזה, אם אנחנו לוקחים אותו עם ביטחון קדימה, לא ניקח אותו עם אגו קדימה. ביטחון זה מספיק, בלי אגו. כי האגו הוא זה שיכול לגרום לנו להיפגע במידה ואנחנו מבקשים איתנו לעשות משהו שהוא לא ברמה שלנו, או לא בראש שלנו, או שאנחנו לא מרגישים שהוא מגיע לנו כרגע. איך אנחנו פותרים את זה? הירח גם עושה משולש לסרס ומשושה לשמש ולוונוס, מה שאומר שהם יוצרים גגון יפה בשמיים, והוא אומר, חבר'ה, אם תעזבו רגע את האגו בצד ותלכו עם שירות ואהבה, הכל יהיה בסדר. אנחנו פותרים אתכם מכל האספקטים המאוד רגישים שדיברנו עליהם קודם. אז באמת, היום, להעביר את היום הזה עם ביטחון, אבל מתוך מקום של שירות ושל אהבה, לקחת היום דברים קדימה, אבל להשאיר את האגו בצד. שיהיה לנו יום מאוד חיובי, ותודה שהקשבתם. להתראות.